אחיות יקרים, ערב שבת שלום, פרשת ויחי, ויחי יעקב ארץ מצרים 17 שנה. רש"י אומר, פרשה זו סתומה. מה הפרשה הזאת סתומה? מפני שביקש יעקב אבינו לגלות את הקץ ונסתה ממנו. הוא רצה לגלות להם את הקץ, כמו שכתוב בהמשך, תייציבו בני יעקב ואגיד לכם אשר יקרא את אשר יקרא אתכם באחרית הימים, אבל מהשמיים סגרו לו. לא נתנו לו רשות. אומרים חז"ל שיעקב אבינו היה בצער, אמר לבניו, למה סגרו לי את זה? שמא יש בכם מישהו שהוא אינו הגון, ליבו לא מרוחק, לא שלם עם הקדוש ברוך הוא חלילה. אמרו לו, שמע ישראל, אדוני אלוהינו אדוני אחד. שמע ישראל, ישראל זה יעקב אבינו. כשם שהשם אחד בלבך, כך אחד בלבנו. פתח הזקן ואמר, מי זה הזקן? זה יעקב, ברוך שם כיבוד מלכותו לעולם ועד. זהו יעקב אבינו. הדאגה הגדולה ביותר שהייתה לו. האם חלילה אחד מהבנים, חלילה סטה מן הדרך. כמה חובה על כל אחד ואחת מאיתנו. לדאוג לבנים, לדאוג לבנות. לדאוג לדור ההמשך, אם אין גדעים, אין תיישים. שיהיו בעלי אמונה, בעלי ביטחון. אמירת שמיים, עם קרבה לשם, להראות להם את הדרך הנכונה בעבודה. יגרום להם לאהוב, לעבוד את השם. ואהבת את השם אלוקיך וכל לבבך, אומרים חז"ל, שיש שם שמיים מתאהב על ידך. זה לא רק אדם ברחוב, זה גם בביתו, יגרום לבני ביתו. בפרט, כמו שכתוב אצל אברהם אבינו, כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו וזה שמרו דרך השם. ידעתיו זה אהבתיו. למה אני אוהב את אברהם? כי יצווה את בניו ואת ביתו אחריו. לא בגלל שיחזיר אנשים בתשובה, לא בגלל אוהל של ארבע פתחים, בגלל שחינך את הבית שלו בתורה אווירת שמיים. יחדיר בהם אמונה, יחדיר בבן שלו יוסף, ובשאר הבנים אמונה. בכולם הייתה אמונה גדולה, אבל ביוסף זה בולט כל כך העניין הזה, איך יחזיק מעמד בכל המצבים. בין למטה, שהיה בשפל המדרגה, חייתן הם ירדיב אור, גם בבור שזרקו אותו האחים, גם בבור שזרקה אותו אשת פוטיפר, 12 שנה בכלא המצרי. בכל המצבים עמד איתן, למה? בזכות האמונה שהקנה לו יעקב אבינו. זה כל אחד צריך לדעת. העיקר העיקרים זה אמונה, בא חבקוק ועמידן על אחת, צדיק באמונתו יחיה. זה צריכים אמונה, בן אדם באמונה הוא כמו ערער וערבה, הוא תלוש. כמו תשרתי דפנו רוח, יום אחד קם ויום אחד שם. מסכן, תלוש, אין לו על מה להישען. ואנחנו נשענים על אבינו שבשמיים, על מי שנביא שבשמיים. שרי אדם שחי בביטחון, באמונה, בקרבת אלוקים. כמו שאומר דוד המלך, ואני קרבת אלוהים לי טוב. לכן כל אחד ואחת מאיתנו צריכים להתחזק בעצמם. כי כשאתה תהיה חזק, אתה תקרין החוצה, אז הילדים יראו את זה. לא כל דבר שובר אותך וכל דבר אתה אומר בפיך מה יהיה, איך יהיה, זה לא טוב. הילד קולט את זה. כשהילד רואה את האבא תמיד ואת האמא תמיד בביטחון, באמונה בשם, תמיד חיוך בפלפניהם, תמיד יהיה טוב, השם יעזור. תמיד שם שמיים שגור בפיהם, השם יעזור. מה שלומך? ברוך השם. לא בסדר, מצוין, מה זה? אתה תבוא בעזרת השם, אם ירצה השם. שם שמיים שיגור בפה, זה יהודי, ילד לומד ככה, גם הוא מדבר אותו דבר. וזה עובר מהפה לתוך הלב. כשהפה מדבר, זה משפיע על הלב. החיצוניות משפיעה על הפנימיות של האדם. אחרי הפעולות, נמשכים הלבבות, כך כותב בספר החינוך. לכן כל אחד ואחת מאיתנו צריכים לחזק את היסודות הללו בבית. בפרט עכשיו בעת מלחמה. מה יהיה, איך יהיה, ואנשים צריכים לדבר, מטוסים וטילים, מה השטויות הללו? להסביר לילדים שיש לנו השם אחד ששלא ינום ולא ישן שומר ישראל, הוא ששמר עלינו בכל הדורות והוא שישמור. אין מישהו אחר, אין לנו על מי להישען. כשילד שומע כאלה דברים, הוא מבין, הוא חודר, זה חודר לו. הוא חי את זה אחר כך גם במשך ימי חייו, הוא יכול לעבור את כל המכשולים של החיים בבטחה. בעזרת השם יתברך והעולם יהיה איתכם. זכה את כולם, כולנו יחד. כאיש אחד בלב אחד ללכת. אחרי השם ילכו כאריה שאג, לעבוד את הקדוש ברוך הוא, להתפלל אליו, לזעוק אליו, להתחנן אליו ולהאמין בו, לתלות כל ביטחוננו בו,
בעזרת השם נדבר באמת שיהיו ישועות גדולות, להצלחה לחיילים שלנו, ולזכה לגאולה שלמה בקרוב. שבת שלום וברך.